רבותיי, סעיף מספר 4. סעיף מספר 4, אני מעלה אותו ואני רוצה סועד. סועד או היועץ המשפטי, היועץ המשפטי יכול גם אישור מינוי ממונה על הגבייה. אנחנו מאשרים, אנחנו רוצים לבקש מהמליאה לאשר את מר דאיש חלבי. אני רוצה רק פרשנות לנושא הזה, אם אפשר. יש שני מסלולים. ישנה פקודת עיריות 1934, פקודה מנדטורית, שהיא מסמיכה ראש הרשות לעסוק בנושא הגבייה המנהלית. הוא בא בר הסמכה. במקביל לאותה פקודה, בשנת 2000, שר האוצר הכריז על תחולת פקודת המסים גבייה, שהיא גם פקודה מנדטורית, אחותה של פקודת העיריות, אבל היא חלה על מסי הממשלה, גם על נושא הארנונה. והיה תיקון סעיף 12ד לפקודה, שקובע שהרשות רשאית למנות פקיד מבין עובדיה כממונה על הגבייה, והיא רשאית גם למנות פקיד גבייה, והיא רשאית, ולצורך זה היא צריכה אישור שר האוצר ושר הפנים. היא עליהם ולהסמיך את זה ופרסום ברשומות. אותה נושא, אני רק מוסיף מה שאמרה סועד, דבר אחד, מה שמתקשר למרזור. חבר'ה, אנחנו צריכים להחליט על המוני גבייה מטעם עובדי זרענו. עוד פעם, תבינו לקו מחשבת הבעדנו. עם כל הכבוד, עם כל הכבוד לחשב מלווה, עם כל הכבוד לחשב מלווה, הוא יחבס... לא, אני שאלתי, כי בדרך כלל חשב, זה ככה היה. זה מה שהיה. לא חייב, בסדר, אני אקבל מינוי על הסמכות נוספת. אז אין לו את המינוי הזה. אנחנו חייבים להחליט על המוני גבייה מטעם עובדי הרשות. אני חושב שזה קו מחשבה נכון, בעלייה, וגם לדעתי צריך להחליט על הפקיד גבייה. הרי אי אפשר לעשות שוב פעולה במסגרת לגבייה, אלא אין ממונה רסמי ומוסמך על ידי הרשות, והוא צריך לקבל, לפרסם אותו ברשומות ולקבל אישור שר שהוא מונה על הגבייה. עכשיו רק אני רוצה להסביר מה הסמכויות שלו. אמרנו סמכות לבצע גבייה מנהלית, להטיל עיקולים על נכסי נדל"ן, כספים. גם הסמכות שהוא יחתום על כל דרישת תשלום. יש פקודת המסים גבייה שבמקור ובעיקרון נתונה בידי האוצר, בידי רשויות המס. הם לא צריכים כל פעם שיש חוב למישהו לרוץ לבית המשפט ולהגיש תביעה ולבקש את הסעד מבית המשפט. הם יכולים לפעול ישירות. אותה סמכות על פי אותה פקודה מוענקת גם לרשות המקומית. עכשיו השאלה שלך היא במקום, היא חשובה, ההבחנה שצריך לעשות, מתי צריך לעשות את זה מנהלית ומתי צריך לעשות את זה משפטי, לפי הליכים משפטיים. כמובן, מנהלית, כשיש חוב, כמו שסועד אמרה, שהוא חוב שעבר זמנו, הוא בעצם חוב שלא אמור להיות שנוי במחלוקת. ואם החוב לא שנוי במחלוקת, אז למה התושב או האזרח לא שילם אותו? רשות המס, על פי אותו חוב, אותה פקודה, יכול לפעול ישירות. וגם הוא יכול לנקוט בכל האמצעים שישנם לפניו, אם זה עיקולים, אם תפיסת מיטלטלין וכל הדברים האלה. אם יש חוב שהוא שנוי במחלוקת, אז התושב עצמו או האזרח עצמו גם יכול לעתור מיוזמתו ולהביא את זה להתדיינות בבית המשפט. ואז הוא גורר את הרשות למגרש של בית המשפט, ושם אפשר שיתווכח ויכול שהוא יוכיח שהוא צודק. זה בכללי כל הדברים. עכשיו, בלי שאתם תמנו פקיד כזה בעצם, כמו שקאמל ציין, לא תוכלו לפעול, כי אתם לא מספיק שיש לכם את הסמכות. אתם צריכים גם מישהו שיהיה מוסמך, שיהיה לו הידע או שיצבור את הידע וירכוש אותו במהלך הזמן, וגם שהתושב ידע שיש פקיד שממונה על כך ושהוא הבר סמכה בעניין הזה והוא הכתובת אם יש לו סיג ושיח. מעלים את מר דאיש חלבי להצבעה. רגע, לפני ההצבעה, אני שואל את השופט. דאיש, אתה בטוח שאתה תוכל לבצע את התפקיד הזה? אתה צריך לגרור אנשים למשפטים, אתה יכול? לא, משפטים. אנחנו מבטיחים עליהם. לעשות עיגול על החשבון, הוא יכול. כן, על חשבונות. הוא יכול, לא מבין. השאלה היא... השאלה, מה זה כל עובד אחר? לא, לא, חייב להיות עובד רשות. רבותיי, אבל אמרתי שצריך להיות עובד מוכשר. מה זה עובד מוכשר?
מוכשר זה בעל השכלה משפטית או עבר הסמכה בנושא הגבייה. אני בטוח שהוא מוכשר. הבעיה שמאוד יכול להיות שהוא יבוא, איך שאני מכיר את דאעש, הוא יצא מהמועצה, יבוא בוויכוחים עם אנשים. רבותיי, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו בנושא הזה. יש לו יד ארוכה שהם הפקידים שיעשו את זה, הוא גזבר, הוא גזבר, רבותיי, הוא השוגר. רבותיי, התהליך הזה מביא אותנו למצב כזה, שישנה הדמות שדיברה עליה סועד, שדבר ראשון, עדיף שהיה לו תשתית משפטית מסוימת, היות ואין לו את התשתית המשפטית המסוימת, והוא צריך להיות מספיק מוכשר ויודע בחוקים, בדברים האלה, שיוכל לבצע את הדבר מבחינת. זאת אומרת, הוא יש לו את האפשרות לבוא ולהגיד, אני מעקל לאדם חשבון בבנק. עכשיו, כדי לתת את זה למישהו, המישהו הזה, הוא צריך שיהיה לו את, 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 את האפשרות, את, את החשיבה הזאת. ואתה לא יכול גם מצד שני, הוא לא הדמות שיבוא ברחוב ויבוא בריב עם אנשים, זה לא התפקיד שלו. זה לא התפקיד שלו. עכשיו, אני רוצה לבשר לך בשורה מאוד נחמדה. לא רק הוא, כולנו פה כמועצה מקומית, הרי האזרח ברגע שהוא כועס, הוא בא, שופך את זעמו עלינו, גם היום, גם אתמול, גם לפני 10 שנים, וסביר להניח בעתיד. כי מי שהחליט שהוא רוצה לעשות עבודה ציבורית, הוא צריך להבין. שהוא צריך להבין שהאזרח לפעמים כועס, ולא רואה את התמונה בראי השלימה, והוא יכעס. אנחנו לא באנו להיות אידיאליים בגדה הזה. חברים, השאלה אם אנחנו מצביעים לפי פונקציות או לפי שמית. אני חושב, תשמע, אנחנו מצביעים לפי פונקציה. לא, אתה צריך שמית. הוא צריך לקבל, קבל, קבל. בוא נגיד עכשיו דאעש, אז דאעש. אני מבין אותך, כן, אבל זה חייב, דיברתם אותו שמי. שמי, הוא צריך להיות, לקבל מהמשר המוכשר. אתה מעלה מינוי ממונה על הגבייה. מינוי ממונה על הגבייה, דרך אגב, דאעש, דאעש, חבר'ה, הוא לא יכול לעשות שום פעולה בלי ייעוץ משפטי, רק שתהיו בדוחים, הוא לא יעשה, הוא לא יכול להיות משפטי. ברגע שיהיה לנו יועץ משפטי. אבל לצורך העניין. היועץ המשפטי, הוא יסייע לו בעבודה, הוא יסייע לו בעבודה, הוא לא ימלא את העבודה במקומו. ברור, ברור, היועץ המשפטי בדרך כלל הוא פקיד הגבייה, אבל מאחר ואין לנו עכשיו יועץ משפטי, אז אין לנו גם פקיד הגבייה. אוקיי. הכלא. בראש הכל מברוק. הכלא. אפשר גם לבחור בפקיד הגבייה אם תרצו. חבר'ה, לא. נוסף לממונה על הגבייה. רבותיי, גם דאעש צריך מכרז. דאעש, החלטתם לי למנות אותו. רבותיי. חבר'ה, בואו נדחה את זה. בואו נדחה את המינוי הזה. בואו נדחה את כל ההצבעה. של הרשות. של הרשות, עובד של הגבייה. זה משהו אחר, אבל יועץ משפטי לא יכול להיות. לא חיצוני, אני לא רוצה להיות חיצוני. סעד, בבקשה. גם לא היועץ המשפטי הפנימי של רשות שיש בה חובה למנות יועץ משפטי פנימי, הוא לא פקיד גבייה. עכשיו, מבחינת לתת ייעוץ משפטי למנות את הגבייה, או לממונה על הגבייה, זה משהו אחר, בטוח. כל פקיד, כל עובד, כל פונקציה, צריכה לקבל ייעוץ משפטי מהיועץ המשפטי של הרשות, זה בטוח. אבל במקרה הספציפי הזה, אתה לא תחכה שיהיה לך יועץ משפטי פנימי, כי אם מינית את דאעש לממונה על הגבייה, ובעצם אין לך פקיד גבייה שיוכל לעשות המלאכה, אז אין טעם למנות אותו. אז תחכו שיהיה מכרז ותתחילו לפעול אז. אבל אם אתה ממנה אותו היום, אז בטוח תמנה מישהו שיהיה פקיד גבייה. חבר'ה, לפי דעתי להשאיר רמי, כי הוא יכול לעשות את העבודה בינתיים, הוא יכול לקבל גם את כל האישורים. למה לערבב בשר עם חלב? אבל תחליט עכשיו. זה מה שאני אומר. למה צריך פקידים? שיש לך עכשיו ממונה גבייה, למה צריך שני תפקידים? יש לנו מכרז. אוקיי, אז תעשה את זה זמני. הפרק הזמן הזה, אתה יכול לתפקד. היום אני בתור מחזיק תיקי גבייה, לא יכול לתפקד רדי. בלי מעוני גבייה, ואני, כי אני לא עובד רשות, אני לא יכול לעשות. אבל יש לך 10 מעוני גבייה. אבל מעוני גבייה חייבים גבייה. אבל המנהל שם עושה את כל העבודה. חבר'ה, אי אפשר לעזור ארבע. יש לך דברים שמה, חשבתי במילה, בלי הצבעה, הוא עובד שם. הוא עושה את העבודה נפלאה. סעד, בבקשה. אל תכנסו, לא רציתי להתחיל עכשיו, להתחיל להתווכח על נושאים. חברים, אנחנו מתווכחים ויכוח סרק. אוקיי, בחרתם ממונה על הגבייה, חשוב מאוד
לבחור מנהל ארנונה בצו ה... בישיבה ש... בנושא צו המיסים לשנת 2010 לא נבחר מנהל הארנונה, וזה יכול להיות מקרב עובדי הרשות גם. אבל מה שייך עכשיו למוני הארנונה? אנחנו דיברנו על פקיד גבייה. נכון, תעזבו עכשיו את נושא פקיד הגבייה. נושא המנהל הארנונה שהוא מתעסק בנושא ההשגות שמוגשות חשוב יותר מפקיד גבייה כעת. ונחוץ לרשות. אבל מה את מציעה שעכשיו הם יבחרו אחד? אני מציעה שיצרפו לסדר היום סעיף לבחירת מנהל ארנונה. ממלא מקום. גם העובדים? לא, בהשגות יותר חשוב שיהיה לה מנהל ארנונה.